אלימות בכבישים בשנים האחרונות הפכה לאחד מהתופעות הכי חמורות במדינת ישראל. הרבה נהגים מדווחים על איומים, קללות, התנהגויות תוקפניות ואפילו איומים פיזיים. הכל בגלל ויכוח תנועתי או תסכול רגעי. הנתונים מדאיגים. רק בשנת 2024 נרשמו מאות מקרים של אלימות בין נהגים. חלקם הסתיימו בפציעות קשות ואף במעצר. מה גורם לתופעה הזאת להחיף? מה עושות כוחות האכיפה והאם זה מספיק? כדי להבין את התמונה המלאה, שוחחנו עם שוטר תנועה שמכיר מקרוב את המציאות בשטח. בוא נשמע מה יש לו להגיד. שלום, פאיז אבו מנסור. שלום. היום נשאל אותך כמה שאלות. קודם כל, תספר לי טיפה על תפקידך. אני מפקד מש"ק העיר כרמיאל, אני אחראי על הפעילות הקהילתית בעיר כרמיאל. בעברך היית גם שוטר תנועה? הייתי גם שוטר תנועה, כן. האם חווית פעם אלימות בכביש? גם כאזרח, גם כשוטר אנחנו חווים תמיד, לצערי הרב, אלימות בכבישים, אלימות מילולית, אלימות פיזית לצורך העניין וביצוע עבירות כאלה ואחרות, ואנחנו מטפלים בזה בחומרה. מה אתה ממליץ לאזרחים שנתקלים ביום יום לדווח למשטרה, להתקשר 100 בכל מצב של אלימות, שוטר יגיע ויבחן את הדברים. כמה נפוץ האלימות בכביש? לצערי הרב, תרבות הנהיגה במדינת ישראל בעייתית בחלק מהמקרים. יש כמה עבירות של אלימות בכביש, אנחנו מטפלים בהם בחומרה. איזה סוגי אלימות אתה מזהה הכי הרבה? יש כל מיני סוגי אלימות, מילולית, התנהגות בריונית בכביש, תוך ביצוע עבירות תנועה כאלה ואחרות, יציאה מהרכבים לפעמים, ותקיפה פיזית של נהגים בצורה הדדית. יש כמה סוגים, אנחנו מטפלים עוד פעם בחומרה, בכל העבירות ברגע שזה מגיע אלינו. מה אתה חושב שהסיבה לכל האלימות הזאת? אני חושב שהסיבה תמונה בהתנהגות בריונית של נהגים, וזה קורה לצערי הרב המון בכבישי ישראל. משטרת ישראל מטפלת, מתעסקת בצורה מחמירה נגד הנהגים שמבצעים אלימות בכבישים. איזה סוג אלימות הכי נפוצה, מילולית או פיזית? בעיקר אלימות מילולית, תנועות כאלה ואחרות, נצמדים לרכבים אחד לשני בכביש בצורה מסוכנת, עבירות של סטיות מנתיב תוך כדי עקיפה בצורה מסוכנת. יש מלא עבירות שמתבצעות כתוצאה מהאלימות בכבישים. כמה מסוכן זה, נגיד, לקחת את היד מההגה ולעשות למישהו סימן? כמה מסוכן זה וכמה זה? חוק מחייב נהיגה עם שתי ידיים על ההגה. כל פעולה אחרת שמתבצעת לא לצורך תפעול הרכב התקין זה עבירה על פי החוק. בנוסף לזה, זה לא תרבותי, זה גם לא חוקי וזה לא ערכי, ואנחנו מתעסקים בזה בצורה חמורה כפי שאמרתי קודם. גם אלימות מילולית יכולה להשפיע על הנהיגה של הנוהג ולסכן את האחרים? האלימות מילולית יכולה להציף את העצבים של אותו נהג כזה או אחר, והוא יכול להתנהג בצורה לא מקצועית, והוא יכול לגרום לתאונה. לכן חשוב מאוד להקפיד, לא להתנהג בצורה אלימה בכבישים. קרה ומישהו יתנהג כלפיכם בצורה אלימה, לעצור בצד, לרגע, לשתות מים ולהמשיך את הנהיגה. כן. האם יש נתונים שמראים קשר בין אלימות לתנועות בדרכים? אין לי נתון כזה, אבל אנחנו יודעים שיש הרבה תאונות דרכים שמתרחשות כתוצאה מהאלימות בדרכים, וזו תופעה שאנחנו מטפלים בה בחומרה, כמו שאמרת. מהניסיון שלך, הקשר הזה הוא חזק יחסית? יש קשר, עוד פעם, אין לי נתונים מדויקים על הכלביות. הניסיון שלי גם כאיש תנועה, גם כשוטר מן המניין, יש קשר. העניין הזה מטופל, ואני מבקש מכל אזרח שחווה אלימות בכבישים מכל סוג לדווח למשטרה ולהעביר את זה בצורה מסודרת. כן. אני מניח שגם אתה כנהג
כשותר תנועה לשעבר חווית המון מקרים של אלימות בעצמך. איך לרוב מטפלים בהם? תלוי בסוג העבירה, תלוי בסוג האלימות. זה מתחיל מקללה, מסתיים בעקיפות מסוכנות, סטיות מנתיב בצורה מאוד מסוכנת, תוך סיכון אנשים בנתיב תעבורה ציבורי. יש מלא עבירות, ואנחנו עוד פעם מתייחסים לזה בחומרה, וזה מבחינתנו, מבחינת המשטרה, משטרת ישראל, דבר מסכן ודבר חמור שמתעסקים איתו. מה אתה חושב שהדרך הכי טובה להוריד כמה שיותר את כל האלימות שקורית בכבישים היום? א', על ידי חינוך של אנשים, דרך אכיפה של משטרה, לא להבליג על אף עבירה כזאת, ודרך שיתוף פעולה עם כל האזרחים בדיווח על עבירות כאלה, על מנת למגר את התופעה. ומה אנחנו כאזרחים יכולים לעשות כדי לעזור כל אזרח שחווה אלימות בכביש, לדווח למשטרה, לדווח לנו באופן ישיר, או להתקשר 100, או להתקשר לתחנת המשטרה ולדווח על זה, ואנחנו כמשטרה מקבלים את הדיווח ומטפלים בחומרה בכל הנהגים האלו. האם יש משהו שתרצה להוסיף לכל מי שצופה? סעו בזהירות, סעו בשלום, לא להתנהג בצורה אלימה בכביש בשום צורה, ואם מישהו יתנהג אליכם בצורה אלימה, לדווח למשטרה באופן מיידי. תודה רבה. בבקשה. טוב, אנחנו יוצאים עכשיו לסיור. נראה לכם בדיוק מה שהסברתי בחוץ בשטח, ואי אפשר לדעת במה אנחנו נתקלים. נהג עייף, עבריין שמסתובב עם סכין, כל דבר אנחנו נבדוק ותראו את זה בשטח. חלק מהעבודה היומיומית שלנו זה בידוק שגרתי של רכבים, ולפעמים הדברים בלתי צפויים ומאוד מסוכנים, על כן אנחנו מאוד מאוד זהירים בבידוק של רכבים. שלום גברת, מה נשמע? רישיון נהיגה בבקשה. לאט לאט. הכל טוב? יופי, עשי בזהירות. חלק מהנהגים חושבים אם אנחנו עוצרים אותם, אנחנו רוצים לרשום להם דוחות, אבל זה לא המטרה. המטרה שלנו זה באמת לדאוג לביטחון הנהגים ולמנוע את התאונה הבאה או למנוע את האסון הבא. אלימות בכבישים לא מתחילה בתאונה, היא מתחילה הרבה לפני, ברגעים של כעס, של איבוד שליטה או חוסר סבלנות. לכל החלטה שלנו יש השפעה, לפעמים הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים. כל שיחה, כל מבט כועס, כל צעקה, עלולים להצית רגע מסוכן. כדי לשנות את המציאות, אנחנו לא צריכים להיות שוטרים, אלא בני אדם. טיפה כבוד, טיפה סבלנות ופחות אלימות. הנהיגה היא בידיים שלנו, אבל גם האחריות. השאלה היא לא איך אנחנו נהגים, אלא איך אנחנו רוצים שינהגו כלפינו. תודה שצפיתם.